מעניין, כולם שואלים את זה, והשאלה שכולם שואלים, כי האם יש כאן איזושהי שמחה על העד, שהנה טוב טוב, גם האלה במרכז המפונקים האלה, אוקיי? אז התשובה היא לא, חס וחלילה, אין כאן שמחה על העד, אבל כן, יש כאן איזושהי תקווה, שאולי עכשיו, גם האנשים שבמרכז, שחווים את מה שכאן בגדרות, חווים כבר הרבה זמן, הרבה שנים, 7, 8, 9 שנים, יש איזושהי תקווה, שאולי עכשיו, שגם אלה במרכז יודעים איך